שלי אף פעם, את לא רואה שאני מת. יש רגעים שאת יפה, שאת יפה, שאת אפת, ידעת ידעת, ידעת, התקופה של פעם, את אני בבית, ואני כל החצוף. ידעתי שכל המילים בעולם לא הספיקו, היינו מוצאים אהבה, זרוק את הבגדים, את העניבה, תגידי לי איפה את עניבה. שכל המילים בעולם לא הספיקו, היינו עושים אהבה. היידה! והמרגעים זה מה שנשאר. איווה! יהודה! שויה, יהודה. יהודה, יהודה, יהודה. תסתכלו על הבא, איזה אלופים, מה זה? מתחילים את הטיול? סחה לחיים. תחילת הדרך. יהודה! יהודה. כמה מחיצה קצת. לא, הכל בסדר. מה זה, נו? רצית פרגנה, פרגנה קיבלת כפרה עליך. ראית כתבה, ראית? אם אבא ישמע שאנחנו פה, איך הוא יקנה? הנה. לא תשבור צלחת. לא, זה הפלסטיק, לא יכולה לשבור. חלילה, למה לא? אברבנל זה לא בשבילנו, אברבנל בשביל מישהו. לא, אברבנל שתגע מהאוכל. וואו, וואו, וואו. מה זה? וואו. וואו. וואי, וואי, וואי. נו מה? היי! איך אתם משפחה יקרה? נהנים? מה זה? אלדד, איך אתה נהנה בה? איך אתם משפחה יקרה? נהנים? חיים, מה זה? איזה מקום, איזה פאר. איך אתה נהנה בה? אלדד, תגיד לי איך אתה בה נהנה? כן, נהנה. מחר נלך לכותל לבקש ברכה. נזכה לקדוש ברוך הוא, תשאירי את יהודה שלנו ותתן לנו רק טוב בחיים, וכל הילדים וכל החטופים שיחזרו הביתה, אמן. יודעת לחייך להבאה, מה זה? מה זה? מוצי, כן. איזה יופי. איזה, נהדר. עכשיו זה קורה. היידה, מה זה? בערב לא יצאנו, אבל השאלה, את רוצה עכשיו כאילו, רגע. אלדד, אתה רוצה אננס? טעים לכם? איזה תענוג, אחלה שווארמה, וואלה באמת אחלה. איך את מזית אותה? שגע אותה. אבל, כמעט נהיה מאוחר. מאוחר? לא, פה... כל מאוד לא יכול... נהיית הנעילה עלילה, אמור עלילה, אחלה מזיל. תהני, שווארמה הכל. אנחנו חזרנו מהערב שלנו בשוק מחנה יהודה. אלדדי, איך היה לך? כיף אבא? היה לי כיף. חיים שלי אתה, הנה אמא, מה זה המלכה? חיים שלי, איזה אמא. הנה, הבוקר הראשון שלנו במלון. עשינו חד בוקר, ככה הנה, מחכים לבניתם הזה נוח. אל תפחד, תהיה חזק. איך אתם? ילדים?
תגידו שלום. כן, לחצתי. אני תאמין בך שתהיה חזק. שלום. אין סוף. הביאו לנו את החדר, את ה... פה? יאללה. אז רגע, אתם יכולים לשבת פה, רגע, איפה זה אמר לכם? הוא אמר חדר 5. אז אני אבדוק לך את זה. יהודה, לא, פה יושבים אבא, לא, חמוד, פה לא. פה הגברת הנחמדת יושבת, מתוקי. אל תאכל את הלחמנייה המתוקה שלה. ישב פה. למה טוב? מה, אבא, תראי לי. מה חמוד, בוא. מה אתה רוצה שאבא יביא לך? מה אתה רוצה שאבא יביא לך? בוא, אתה רוצה... בוא. יש לך פה שתייה. בוא. יהודה, בוא. מה זה, מתנחלים? זה לא מתנחלים, זה... איזה תענוג, איזה נוף. הם מבקשים שמישהו יעשה לנו תמונה. הכל טוב. מה חשבתם? هذا صاحبنا من ابو جوش صح حلوين سهلا يابا اهلا وسهلا من هوتس هذا صاحبنا من هوتس وانا مبسوطين منه جدا ولا يهمك يابا حبيب قلبي شرفنا شوفك يا مازي اهلا هذا عروبه الاسلاميه هذا عروبه الاسلاميه ولا يهودي هون ربع مسلمين اذا شو ربع مسلمين نبو ربع يهودي والله شبابكم عقلوت اخي 100 شيكل عنوم 100 شيكل ها والله بدون مصاري يقول لي 150 هلا كله منيح كله فوق تم كسب يا عمي القدس قولوا القدس والله صح خمسانين يعني اخذ ماسي איזה חוויה. ממש חוויה. לא שווה מזי 100 שקל עכשיו כל זה ברגל ואחד מזי. לא, זה שיש קיים דבר כזה. אול מרה בלשוף הדור. כמה ראשי כזה? אתה רוצה אני אגיד לך כזה? זה לא יקר כזה. עוניות פה. יש להם משרים אחי מזי? איך את חיים שלי? פה זה הארמנים. פה זה דגל ארמניה, מזי. כל זה השטחים של הארמנים פה. בטח, זה הרוב הארמני. כל הסיבוב הזה זה בית ספר. עכשיו הם עשו שלום עם אזרבייג'אן, מה זה? אחרי שאזרבייג'אן... חיים שלך... אולי אם אתה צעיר לא אכפת לך, אבל בגיל גדול זה בעיה אחי. הנה אני מנסה אל תדאג, כל דבר בחיים, יא עמי, לוקח לו זמן להתרגל. מוש של יום אחד, אתנין, או אסבוע, יעני... מוש של סנה כמובן, יעני... צריך קצת זמן, נכון. אתה צריך לפגוש אנשים טובים בעבודה, יעשה לך טוב. אינשאללה. والله כל הקליינטים שלי. לאן אתה לוקח את יהודה, מתוק? אלא בעזרת השם שפעם הבאה נבוא לכותל. יהודה שלנו ירוץ לכותל. גם הוא עכשיו יכול לרוץ, אבל לרוץ בלי עגלה. לך תיגע בכותל, תבקש משאל עליך. קדם, בוא. אמן, אמן, בוא. אמן, בוא, כנס. ادونو تجاga mi pizarro صدق من المديك دبور الجانسة لا يا سماجر يا دعم إسرائيل أشار يدعوك ما تقول ما يدعوك كده شيب بالصالون ودي ما سيري هتقوى ربنا العالم اتودي على عبرات خلوت وحمرات بالليلة للصوف أشمرات يصريح على الوت بريش عليه تعولين ما من ليه نبي وعينا إلى عطويات אמן, אמן, נהנו, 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 חום,
לפניך, רחם עלינו. אדום נראות עובד כניות, מוכן רבוקות עובד צדקות. חטאנו לפניך, רחם עלינו. דו בנפלאות דואגי בנחמות, אוכל ברית אבות עובד כרביות. חטאנו לפניך, רחם עלינו. טוב רטיב לבריות, יודע כל נסתרות. אוכל ברבוקות עובד להכות. חטאנו לפניך, רחם עלינו. הוא האלוהים. אדוני הוא האלוהים. אדוני הוא האלוהים. עשו את כל הערים. פה לאבו גוש לאכול חומוס. אחלה מקום ואחלה מחל. אחלה אבו גוש. רמזי? עיוני. אחלה מקום לאבו גוש, אחלה מקום, אחלה חומוס. תראו, אין דברים כאלה. חבל על הזמן. תסלם איזה פלאפל. די, תאכל פלאפל הבא. בבקשה. פילוני, תירגע, כל היער שומע אותך. סליחה, זה בגלל שאני עצוב וכואב ועוד מלא דברים שקורים לי בלב. בבקשה ציפור, אני ממש רוצה. תעזרי לי. אני כל כך רוצה. טוב, תפסיק לבכות. הפסקתי. בבקשה. תודה. תגיד שלום לאמא. דדי, תגיד שלום לאמא. יש עוד ילד בקהל שרוצה פה. רות, לך אליה. תודה. וואלה, לא הדבקת? שבת בבוקר, אחלה מקום, אחלה שבת, איזה אוכל. הנה, מוקרמים, כנאפה. זה כנאפה נראה טוב. קורסונים. דבש חלבה. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת ליהודה. כיף לך לחגוג יום הולדת ככה, בנוף הזה הבא? איזה נוף. לא כל אחד חוגג יום הולדת גיל 4 בנוף כזה. לחיים. אבו סעיונק, שתה קפה, שתה. שתה קפה. אתה רוצה גם קפה הבא? אתה רוצה גם קפה? לא, זה של יהודה, יש לו מולדת. זהו, מגיל 4 יכול לשתות קפה, מה זה? זה נס קפה. הנה, קפה, הוא שותה קפה. גיל 4 הוא שותה קפה, זהו. יופי, אלדד, יאללה יהודה, תעלה גם אבא, תעלה. רק מחפשים איפה לטפל. בוא. כל הכבוד אלדד, עוד אחד. בוא, הנה, תעשה לי אוכל. הנה, יש לך מישהו שמוכר את ירקות. צבע, לא באוויר, ככה, ברצפה הזה. אתה רוצה צבע אדום? תלחץ פה.
תביא, לא, פה, בצד הזה, תסתכל, פה לוחצים, פה. לא. יופי, אלוף. יאללה. יופי. יאללה. יופי, יהודה. יופי, איזה מקצוען. וואו. וואו, כמעט נכנסת לי גול. וואו. שלום יהודה, שלום יהודה. מה, אתה נוסע? עכשיו המזרקות האלה עובדים עם המגלשה הזאת? יאללה יהודה. יופי יהודה, יופי, תחץ. אתה רוצה ללכת למשחקיה? בוא אני אקח. ילדדי שלי יוצאים. ילדדי, איך היה כיף? היידה. איך היה כיף? כן, היה כיף. טוב, עליך. יאללה, בוא למלתחה. אנחנו חוגגים במסעדת עזרא בירושלים. ליהודה שלנו, יהודלה. הלאה, כמה סלטים, הכל טרי. מה זה? באמת טרי, יום הולדת, איזה יופי. ליהודה, אין עליכם, כל הכבוד. כל הכבוד, אחים שלי, תודה רבה. בוא, קח את זה, בוא. מזל טוב ליהודה, הופ. מזל טוב ליהודה, מתוק שלנו. ימי. טעים יהודה? טעים? תאכל. יאללה, תן בי סבא, תן. הכל. לא. אני עושה שוקולד. ליהודה, היום יום הולדת, יום הולדת ליהודה. חג לא שמח וזר לא פורח, היום יום הולדת ליהודה. חג לא שמח וזר לא פורח, היום יום הולדת ליהודה. היום הולדת, היום יום הולדת ליהודה. היום יום הולדת ליהודה. בוא ילדד, בוא מפה. כנסי. הופה. כנס. לא. הוא יצא משם, לכי. מיוש, כיף לך? בוא יהודה, בוא. רגע. יאללה, 1, 2, הופה.